אבידיאל ואורחים משדרים דו-קיום. טוב, אנחנו רגילים לשמוע כאן בצפון על בתי הספר הדו-לשוניים, כבר הפכו להיות תופעה, יש גן, יש בית ספר, אפילו גם בחיפה, והנה יוזמה דומה, אך אולי שונה. בדרום, עמותת הגר, או הג'ר, לחינוך יהודי ערבי לשוויון, מנסה לעשות משהו דומה בבאר שבע. אני אומר בוקר טוב לבילאל שקר, בוקר טוב לך. בוקר טוב לך. בוקר טוב לך. אז אתה במקור מהצפון, סיפרת לנו, מטמברה, אבל הדרמת לבאר שבע. מה עושה העמותה הזו שבמסגרתה אתה משמש כמורה בבית ספר דו-לשוני? נכון, עמותת הגר נוסדה בשנת 2006 על ידי הורים ערבים ויהודים שחיים בנגב. זאת אומרת, גם תושבים ערבים בדואים תושבי הנגב, וגם תושבים ערבים מהצפון שחיים בבאר שבע, וביוזמה ובשיתוף פעולה עם הורים יהודים. אז מה משותף להם? הם כולם חיים בנגב והם מאמינים ורצו בניית מרחב קהילתי, חינוכי, דו-לשוני, שמבוסס על הכרות, סובלנות וכבוד הדדי. בילאל, השיטה של הלימוד, של הלימוד בכיתה, זה דומה לשיטה של בית ספר כמו גשר הלוואדי, בכפר קרע שם, או בחיפה, בבית הספר הדו-לשוני. זה שיש מורה או מורה יהודים דוברי עברית כשפת אם, ומורה או מורה ערבים, וככה כל דבר נעשה פעמיים בעצם, בעברית וערבית, כן? נכון, אנחנו במסגרות החינוכיות של עמותת הגג, ויש לנו פעוטון, גני ילדים, בית ספר, אז בעצם בכל כיתה יש לנו מורה ערבי או מורה ערבייה, ובשיתוף שלו, ביחד עובדת גם מורה יהודייה. כאשר שניהם מעבירים את השיעורים ביחד, מערך שיעור משותף, ושיעורי שפת אם מתפצלים התלמידים, כך שכל תלמיד יוכל לזכות וללמוד שפת האם שלו לחוד. אבל שאר השיעורים הם ביחד על ידי מורה ערבייה ומורה יהודייה שהם בשיתוף פעולה לחלוטין. עכשיו, אני קיבלתי את הטלפון ככה שעניין אותי בעמותה הזו, מעינת גלבוע אופנהיים, בוקר טוב לך. בוקר טוב. ואת כאילו נדרשת לספר על בית הספר הזה מהפרספקטיבה שלך, כי מה? כי מחפשים עוד תלמידים, כי מחפשים עוד מימון לפעילויות. מה הסיבה שאתם באיזושהי מצוקה שם? השנה הביקוש מאוד עלה. נפתחת כיתה א' שנייה במקביל לכיתה שקיימת, וגם בגנים נפתחת עוד כיתה נוספת. היא כבר מלאה, יש לנו נרשמים. בגנים הוחלט על פתיחת הכיתה בשלב מאוד מאוחר, בשיתוף בין ההורים לעירייה. העירייה נתנה לנו את המבנה, ואנחנו נדרשים לממן את מילוי המבנה, ריהוט וציוד הגן ובניית החצר, שזו תוצאה מאוד גדולה, ולכן פתחנו קמפיין מימון המונים כדי לממן את הכיתה, ואנחנו מקווים להגיע לפחות ל-30,000 שקלים, שלא יחצו לנו את הכל, אבל יעזרו לנו לפתוח את שנת הלימודים. תכף תפני אותנו לקמפיין הזה, אבל לפני זה ספרי מה האטרקציה בלשלוח את הילדים לבית ספר דו-לשוני? הרעיון שילדים ילמדו ביחד במרחב משותף הוא בעיניי רעיון שהוא הבסיס לכל חינוך. זאת אומרת, לפגוש אנשים שהם שונים ממך באופן יומיומי, זה נותן, זה כלי חינוכי ממדרגה ראשונה. אני יכולה לספר על הסיפור האישי של המשפחה שלי. הבת הגדולה שלי היא מאומצת ויש לי בן ביולוגי צעיר. הבת הגדולה שלי היא ממוצא אתיופי, כרגע אנחנו גרים בקיבוץ והיא חריגה בנוף. ובית ספר כזה היא תשתלב, היא תהיה אחת מכולם. איך לא כולם רואים את זה? זאת שאלה מצוינת. בדרך כלל אנחנו אני רואה את היתרון מאוד ברור של הרבה... לא, אני אומר, אנחנו אפילו, לא רק שאנחנו לא רואים את זה, אנחנו בדרך כלל גם חוששים מזה, לא?
אנחנו רוצים להיות עם הדומים לנו. יואב איטיאל ואורחים משדרים דו-קיום. טוב, אנחנו רגילים לשמוע כאן בצפון על בתי הספר הדו-לשוניים, כבר הפכו להיות תופעה, יש גן, יש בית ספר, אפילו גם בחיפה, והנה יוזמה דומה, אך אולי שונה. בדרום, עמותת הגר, או הג'ר, לחינוך יהודי ערבי לשוויון, מנסה לעשות משהו דומה בבאר שבע. אני אומר בוקר טוב לבילאל שקר, בוקר טוב לך. בוקר טוב לך. בוקר טוב לך. אז אתה במקור מהצפון, סיפרת לנו, מטמברה, אבל הדרמת לבאר שבע. מה עושה העמותה הזו שבמסגרתה אתה משמש כמורה בבית ספר דו-לשוני? נכון, עמותת הגר נוסדה בשנת 2006 על ידי הורים ערבים ויהודים שחיים בנגב, זאת אומרת גם תושבים ערבים בדואים תושבי הנגב, וגם תושבים ערבים מהצפון שחיים בבאר שבע, וביוזמה ובשיתוף פעולה עם הורים יהודים. אז מה משותף להם? הם כולם חיים בנגב והם מאמינים ורצו בניית מרחב קהילתי, חינוכי, דו-לשוני, שמבוסס על הכרות, סובלנות וכבוד הדדי. בילאל, השיטה של הלימוד, של הלימוד בכיתה, זה דומה לשיטה של בית ספר כמו גשר על הוואדי, בכפר קרע שם, או בחיפה, בבית הספר הדו-לשוני. זה שיש מורה או מורה יהודים דוברי עברית כשפת אם, ומורה או מורה ערבים, וככה כל דבר נעשה פעמיים בעצם, בעברית וערבית, כן? נכון, אנחנו במסגרות החינוכיות של עמותת הגג, ויש לנו פעוטון, גני ילדים, בית ספר, אז בעצם בכל כיתה יש לנו מורה ערבי או מורה ערבייה, ובשיתוף שלו, ביחד עובדת גם מורה יהודייה. כאשר שניהם מעבירים את השיעורים ביחד, מערך שיעור משותף, בשיעורי שפת אם מתפצלים התלמידים, כך שכל תלמיד יוכל לזכות וללמוד שפת האם שלו לחוד. אבל שאר השיעורים הם ביחד על ידי מורה ערבייה ומורה יהודייה שהם בשיתוף פעולה לחלוטין. עכשיו, אני קיבלתי את הטלפון ככה שעניין אותי בעמותה הזו מעינת גלבוע אופנהיים, בוקר טוב לך. בוקר טוב. ואת כאילו נדרשת לספר על בית הספר הזה מהפרספקטיבה שלך, כי מה? כי מחפשים עוד תלמידים, כי מחפשים עוד מימון לפעילויות. מה הסיבה שאתם באיזושהי מצוקה שם? השנה הביקוש מאוד עלה. נפתחת כיתה א' שנייה במקביל לכיתה שקיימת, וגם בגנים נפתחת עוד כיתה נוספת. היא כבר מלאה, יש לנו נרשמים. בגנים הוחלט על פתיחת הכיתה בשלב מאוד מאוחר, בשיתוף בין ההורים לעירייה. העירייה נתנה לנו את המבנה, ואנחנו נדרשים לממן את מילוי המבנה, ריהוט וציוד הגן ובניית החצר, שזאת תוצאה מאוד גדולה, ולכן פתחנו קמפיין מימון המונים כדי לממן את הכיתה, ואנחנו מקווים להגיע לפחות ל-30,000 שקלים, שלא יחצו לנו את הכל, אבל יעזרו לנו לפתוח את שנת הלימודים. תכף תפני אותנו לקמפיין הזה, אבל לפני זה ספרי מה האטרקציה בלשלוח את הילדים לבית ספר דו-לשוני? הרעיון שילדים ילמדו ביחד במרחב משותף הוא בעיניי רעיון שהוא הבסיס לכל חינוך. זאת אומרת, לפגוש אנשים שהם שונים ממך באופן יומיומי, זה נותן, זה כלי חינוכי ממדרגה ראשונה. אני יכולה לספר על הסיפור האישי של המשפחה שלי. הבת הגדולה שלי היא מאומצת ויש לי בן ביולוגי צעיר. הבת הגדולה שלי היא ממוצא אתיופי, כרגע אנחנו גרים בקיבוץ והיא חריגה בנוף. ובית ספר כזה היא תשתלב, היא תהיה אחת מכולם. איך לא כולם רואים את זה? זאת שאלה מצוינת. בדרך כלל אנחנו ההפך, בדרך כלל... אני רואה את היתרון מאוד ברור של הרבה... לא, אני אומר, אנחנו אפילו
לא רק שאנחנו לא רואים את זה, אנחנו בדרך כלל גם חוששים מזה, לא? אנחנו רוצים להיות עם הדומים לנו. נכון, אנחנו נתקלים הרבה בתגובות של שנאה ושל גזענות, אבל כמה שנתקלים בהן, בסופו של דבר בשטח, אני יכולה להגיד על המשפחה שלי שאנחנו נתקלים הרבה יותר בתגובות שהן של הכלה ושל אהבה, ולכן המסר שלי הוא בסך הכל מסר אופטימי, שצריך לחזק את מה שטוב. קצת מהניסיון של האחרים שבבית הספר הזה, את מכירה גם אמהות אחרות, איך זה משפיע על הילדים גם אחרי זה בבית, ברחוב, בבאר שבע? הילדים חיים ביחד, הם מכירים, הם הולכים לבקר אחד בביתו של השני, ולכן חוויית החיים שלהם היא חוויה אחרת, ואחר כך כשהם שומעים את החדשות בגיל מאוחר יותר, הם מתייחסים לזה בצורה אחרת לגמרי. ההקשבה שלהם היא הרבה יותר ביקורתית, כי הם מכירים גם מציאות שהיא מציאות אחרת. אני מבין שגם באר שבע, ככה משיחת הכנה שעשינו, גם באר שבע משנה את פניה. אני התפלאתי לשמוע ששיעור הערבים בתוך העיר, לא רק סביבה, כבר מגיע למשהו 15-20%, ושבבית הספר הזה כבר יש לכם גם מהגרים מהצפון, גם ילדים דרוזים. יש לנו ילד דרוזי ראשון השנה שנכנס לגן, ואנחנו מאוד נרגשים, כל ילד מביא איתו את התרבות שלו אל הגן, וזה מוסיף לנו. יש לנו גם ילדים נוצרים, ערבים מהצפון, וכן ירבו. בילאל, אני רוצה לחזור אליך רגע. פינה חמה יש לי בלב לשם הגר, כך אשתי ואני קראנו לביתנו, הג'ר בערבית. יש לזה משמעות לשם הזה, נכון? כשאנחנו מדברים על קיום משותף. בוודאי, יש לזה משמעות. זה מחזיר אותנו לסיפור של אברהם אבינו, זו אשתו השנייה אחרי שרה. אז זה שוב פעם השם הזה מחזיר אותנו. אמא של ישמעאל. נכון, מחזיר אותנו למשהו שהוא סמל, למשהו משותף בינינו. אז מפה אני חושב בשם של הג'ר או הגר, זה גם שם קליל, קלית. אז אני גם רוצה להתייחס ברשותך לשאלתך לגבי מה מיוחד בהגר או במה שאנחנו עושים כאן בבית הספר או בכל מוסדות הגר. אני חושב שמה שאנחנו מציעים פה זה להכין את הילדים שלנו למציאות הישראלית, למציאות המורכבת. פה אנחנו מגדלים את הילדים שלנו בלי הבדל גזע, דת, מין, לגדול ביחד, ללמוד ביחד, לשחק ביחד, ולהכין אותם לחיים האמיתיים. כמה מהתלמידים הערבים שלומדים בבתי ספר ערבים, בכפרים ערבים, פוגשים ילד יהודי. כמה ילד יהודי שלומד בבית ספר יהודי רגיל פוגש מישהו ערבי. אנחנו ניזונים כל הזמן מסטריאוטייפ וסטיגמות על האחר. ואז אנחנו הולכים לאוניברסיטה בגיל 20 ומעלה, או הולכים לשוק העבודה, ואז פום שם נפגשים עם האחר. ובאים עם כל מיני סטריאוטייפ ודעות קדומות על מישהו שהולך לעבוד איתי. בין אם אני אהיה אח בבית חולים, בין אם אני אהיה רוקח בסופר פארם או בכל מקום אחר. אז בעצם הילדים שלנו גודלים למציאות בריאה, תקינה, וגודלים ביחד. ומבינים שזה לטובת החברה במכלולה, בכל השקעים שלה. כמו שאמרתי לעינת, איך זה לא ברור לכולם. עינת, על קמפיין ההמונים שלכם, קמפיין גיוס המימון, אם מישהו רוצה לסייע, שמע את הדברים כאן, ממך, מבילאל, רוצה לסייע, איפה הוא מוצא אתכם? הקמפיין נקרא פותחים כיתה חדשה בגן הגר. אנחנו באתר שנקרא GiveBack, אבל אפשר למצוא אותנו גם בגוגל, ואנחנו נשמח לקבל כל עזרה. גם אנשים יכולים לפנות אלינו באופן פרטי ויכולים לתרום דרך האתר. הגענו כבר ל19,000 שקלים ואנחנו רוצים להגיע ל30,000 לפחות. אנחנו נעריך כל עזרה שנוכל לקבל,
שהילדים שלנו לא ייכנסו לכיתה ריקה, אלא לכיתה מלאה. חשוב להדגיש גם שמדובר בחינוך ציבורי, אז זה לא חינוך פרטי, ואנחנו באמת זקוקים פה לעזרה הזאת של מי שיכול לעזור ולהתגייס, ומי שמאמין בחיים משותפים. זה הזמן, עכשיו. עינת גלבוע אופנהיים ובילאל שקר מעמותת הג'ר, עמותת הגר לחינוך יהודי ערבי לשוויון שפועלת בדרום. תודה.